true in fairy tales. נגד ילדים. שלום תלמידים. שלום המורה. לפני שנתחיל בתרגילים, מישהו רוצה להגיד לי משהו? כן? משעמם לי. 10 דקות הפסקה. כן? קניתי מחברת חשבון חדשה. אוקיי. תודה. היי! כן? המורה, אני ילדים משעמום. 10 דקות הפסקה. מישהו רוצה להגיד לי משהו? כן? הם מאזינים פתקים. היי, הם השפיעו אותם. פה פתקים. לא כמו זה לפח. הם סתם רצו להסתיר אותם. אבל ראיתי, נשבר. אין לי ביי. אין לי, לא משנה. אתם הולכים היום למנהלת. תודה. כן? אני נפלא. תראה, יש לי עוד משהו להגיד. כן? גמרתי את התרגילים. יופי. הוא נוחר. שאו אותו אומר על ילד החבון בכיתה. קום! היי! קודם כל איך לא מנהלת. היי, תרימו. המורה צריכה לסתום לי, תצילו! הלו. שלום. אתם איחרתם. מה? בואו תראו. אני עשיתי חזר. את תראי בו. ואחר כך את תצטרכי אליו. אוקיי. חזרי טוב. בוא ניתן. חזרית לא מבין. אני רובו. היי. חזר. אני פה. יש חזרי טוב. תראה, אני מתנצלת מכל הלב שאני אתם איחרתם? לא. למה איחרתם? נלחמנו בחייזרים. טוב, בסדר, מה את מזהה? שלום. היי, אמרה, תראי, יש כאן רופא. הוא פועל בכלל? הוא קצת שבור. איזה שעמום. שלום, הגעתם לשעשועון הטלוויזיה שלנו, נראה אותך. היום אנחנו נפגוש את האיש עם המכנסיים, עם המפלצות המכנסיים. שלום אדוני, אתה רוצה להתלוות אליי למרות פרטים? בסדר. אתה עכשיו הגעת לתוכנית, נראה אותך. מה? כן, עכשיו אני אשתיל לך אוזנייה באוזן, ועכשיו כל פעם שאני אגיד לך משימה באוזנייה, אתה צריך למלות אותה, בלי שהחבר שלך יגלה שאתה באמת משתתף בתוכנית, אוקיי? עכשיו תחזור לשולחן. המשימה הראשונה שלך תהיה להגיד 5 מילים שמתחילות באות ב'. בית, ביקיני, בננה, בוקס ו... בוקס. תמונת פילה של סבתא שלי. יפה מאוד, זכית ב1,000 שקלים. אם אתה רוצה להמשיך למשימה השנייה, תרים את היד. המורה שלי הייתה כאן והיא שאלה אותי שאלה. אוקיי. עכשיו, המשימה השנייה. שמנו לך כדורי ג'אגינג בכיסים, אתה צריך להוציא אותם, לעשות ג'אגינג ולהגיד אני מאמה עוף גאה. אני מאמה עוף גאה, אני מאמה עוף גאה. זה אמא שלי אמרה לי שכל מקום שאתה הולך אליו תביא כדורי ג'אגינג וכדי שאתה תהיה בריא ושלם, תגיד אני מאמה עוף גאה. אבל אף פעם לא לך כדורי ג'אגינג. יאללה. אוקיי, הצלחת גם במשימה השנייה? אני עשיתי בסוף.
זכית ב2,000 שקלים. אם אתה רוצה להמשיך למשימה השלישית, תרים את היד. מה? יש שם מטוס. נחת. אוקיי. עכשיו אנחנו נשלח אליך מישהו ואתה צריך לדבר איתו, לעשות כל מה שיגיד לך, אוקיי? יואו, זה אתה מכוכב נולד? אתה כוכב נולד, השאר מזעזע. אתה יכול בבקשה לשיר לי שיר, לעלות על הבמה ולשיר משהו? הגרון שלי קצת שרוף. בבקשה, בבקשה, בבקשה. אני יכול, אבל קטע ממש ממש... יאללה, תשיר. אלוהים, מה העניינים? יש משהו קטן לספר לך שרציתי שתדע על עוד דבר גדול, סוף חלום שחלמתי אמש בלילה במיטה. יפה מאוד, השלמת גם את המשימה השלישית. זה? התקבלתי לכוכב נולד, אתה לא ידעת? למה לא סיפרת לי? אני לא ראיתי שטות הזאת. לא סיפרתי גם למשפחה שלי. גם במשימה השלישית הצלחת, זכית ב3,000 שקל עד עכשיו. אם אתה רוצה להמשיך למשימה הרביעית, תרים את היד. נו מה? הייתה שם להקת רובים. אוקיי, המשימה הרביעית שלך, השתלנו לך דעה מתחת לשולחן. אתה צריך להרים אותה, לשים אותה על הראש ולהסביר לחבר שלך למה אתה שם אותה. אני החלטתי שהסרט שלי הוא לא יפה, אני רוצה לשים דעה. תוריד את הכיפות הזה, אולי יש לו מחלות. זה לא כיפות. מה, זה דורבן? לא. זה פאה שלא כיפות. אוקיי, הצלחת גם במשימה הרביעית. הצלחת בכל המשימות שהבאנו לך עד עכשיו, וזכית ב10,000 שקלים בלי שהחבר שלך יגלה אותך. עכשיו אתה יכול לגלות לחבר שלך את התוכנית שלנו. טוב, תראה, הייתי בכוכב טעות שלי, התבלבלתי. סורי. הייתי בנראה אותך. זכיתי ב10,000 שקל. אני צריך 200 וולט! 5,000! ליל כל הקדושים. אם אתה לא פחדן, תוכיח לי שאתה נכנס לבית, מבקש ממך 7 ממתקים ויוצא פה שלם בלי כישופים. אוקיי, נכנסתי. עצור, אל תיכנס. היא עושה המון כישופים ויש לה חדר מתים. אין כזה דבר חדר מתים ואין כזה דבר כישופים. זוזו. דינג לא. תעלו לו ממתק. ממתק. מה אתה עושה פה? לך מפה. תצטערי אשר נולדת. ממתקים מורעלים. עשה אתכם. אל תדרוך, המכשפה תבוא ותהרוג אותך. איזה מכשפה זאת שבבית שלה מתה על הרצפה? כל הכבוד, איך הצלחת? אתה ממש אמיץ. תודה. שודדי ים. איפה נמצא המטמון? אולי קצת ימינה? אולי שמאלה? טוב, אני אבדוק כאן. לא, זה לא נמצא כאן. טוב, אני אחזור. היי, מצאתי שם מטמון. סליחה. את יודעת איפה הדרך חזרה הביתה? לא, אני חושבת שזה שם. רגע, לא. לשם. לא. לשם. אוי, איך היום להיות שם? אני בטוחה. זה לא נמצא כאן. את רואה את זה? זה לא שם. זה לא שם. אבל זה חייב להיות שם. תני להסתכל על המפעד שם. אני חושבת שזה שם. אני חושבת שאני רואה את הבית. מה אני אעשה עם המטמון? לתרום את המטמון לילדים עניים. המרוץ למיליון. שלום וברוכים הבאים לפרק הסיום של המרוץ למיליון. כאן המנחה שלכם תומר יחד עם בן. אז כמו שראינו, נשארנו עם 2 זוגות בלבד. Hello and welcome to the final chapter.
of the Amazing Race. I am your host, Ben, and by my side is Palmer. As you see, we now have only 2 couples left. Now we show the couples by a short video. שלום, אני נועה. ואני נטע, ואנחנו צוות המגניבות. שלום, אני מאיה. ואני שרון. ואנחנו הבננות. שלום ותודה שחזרתם אלינו למרוץ למיליון. אנחנו עכשיו לפני תחילת המשימה האחרונה. הזוגות שלנו עשו את כל הדרך חזרה לישראל מאוסטרליה הרחוקה. למשימה האחרונה שלנו על הזוגות למצוא את העץ הגדול שליד הבריכה. לצערם אין לזוגות שום רמזים היכן נמצא העץ, ולכן הם צריכים למצוא אותו בכוחות עצמם. הזוג שיגיע ראשון ינצח במרוץ ויזכה בפרס הגדול של $1,000,000. Welcome back to the Amazing Race. We are about to start our last mission. Our couples have done the long way from Australia back to Israel. For our final mission, the couples must find the great big tree near the pool. Unfortunately, they must find it without any clues. The first couple who will find the tree will win the big prize of 1,000,000 shekels. הנה מעטפה, בואי תקחי. אני חייב למצוא את העץ הגדול שביד הבריכה. הזוג הראשון שיגיע יזכה במרוץ ויזכה בתואר המרוצים במרוץ המיליון. בואי נחפש את העץ, בואי נסתכל. הנה זה שם, בואי. זכינו! מזל טוב, זכיתם במרוץ ל1,000,000. Congratulations, you won.